היום בדיוק לפני שנה הושבעה בכנסת ממשלת נתניהו, מה נותר מכל הציפיות וההבטחות ומה מצבה של קואליציית נתניהו. לירן דנש בדקה. היום מציינת ממשלת נתניהו שנה להשבעתה, כשהנשיא אובמה מנצל את חג הפסח כדי לשדר מסרי הרגעה על רקע המתיחות עם ישראל. We agree that all sides need to act now to create the atmosphere that gives the proximity talks the best chance to succeed. אתמול בסדר פסח מסורתי בבית הלבן, אובמה הדגיש את חשיבות היחסים הידידותיים בין שתי המדינות, אבל מאחורי הקלעים מגביר הבית הלבן את הלחץ על ישראל להקפיא את הבנייה גם בירושלים ל4 חודשים. We are at an important moment and that either side walking away, both sides walking away, does not further the important cause that has to be undertaken to see Middle East peace. ההתבטאויות של הימים האחרונים בארצות הברית על ידידות האמת, כפי שאמר הנשיא אובמה רק אתמול או שלשום, בינינו לבין האמריקנים, על כך שלא תבוטל זכות הווטו האוטומטית של האמריקנים להחלטות אנטי-ישראליות, בוודאי מעידות על עוצמת היחסים, על עומק היחסים ועל האינטרסים ההדדיים בין ישראל לבין האמריקנים. השאלות המדיניות שמלוות את ראש הממשלה בשבועות האחרונים ימשיכו לעמוד על הפרק גם בתקופה הקרובה, כשהוא מתמודד עם לחצים מתוך ומחוץ לקואליציה. מימין דורשים ש"ס, יהדות התורה, הבית היהודי וגם חלק מחברי הליכוד מנתניהו שלא להיכנע ללחץ האמריקני, דרישה שעשויה להבשיל גם לאיום קואליציוני בבוא העת. אני אינני רואה שום סכנה לשלמות הקואליציה. זה נכון שבתוך ממשלת האחדות הלאומית שהוקמה לפני שנה, בתווך בין העבודה לבין ישראל ביתנו, לדוגמה, עומדת הליכוד במרכז הקואליציה, הליכוד ימשיך כמובן לעמוד במרכז הקואליציה, וביחד כל הכוחות הללו צריכים לשתף פעולה כעת מול הלחצים הגדולים בזירה הבינלאומית. משמאל במפלגת העבודה מאיימים לפרוש מהקואליציה אם המשא ומתן המדיני לא יתקדם בחודשים הקרובים. מפלגת העבודה לא תשב בממשלה רק כדי לשבת בממשלה, נקודה. בינתיים האפשרות כי חלק מחברי קדימה יצטרפו לקואליציה ללא ציפי לבני ששוללת את האפשרות הזו, כבר בחודשים הקרובים עולה שוב על הפרק, כשהלחץ האמריקני מהווה תירוץ לגלות אחריות לאומית. לפי שעה מקורביה של לבני מנצלים את המתיחות עם ארצות הברית ובידודה המדיני של ישראל כדי לתקוף את נתניהו על המדיניות שלו. מסתבר שיציבות בקואליציה היא חשובה, אבל היא לא הכל. ששרידות היא דבר חשוב, אבל אי אפשר לבנות עליה. אז שנה ניתנה לנו, שנה של חסד, ומעבר לה, היום ישראל עומדת בפני הכרעות קשות מאוד, בינה לבין הפלסטינאים, כשארצות הברית אינה תומכת בה יותר ב100%. אמנם נתניהו מסיים היום את השנה בחריקות פוליטיות, אבל במרבית החודשים האחרונים הצליח לזקוב לזכותו, למרות כיפופי הידיים הקואליציוניים לא מעט הצלחות, הרפורמה בקרקעות, הרפורמה בתחבורה, העברת חוק בנק ישראל. אני חושב שהרישות של הארץ ברשת תחבורה ארצית זה הרעיון הראשון והמכונן של מה שאנחנו עושים כאן. מנגד הוא אשם לא אחת בהתקפלות לאחר מעשה ללא מחשבה תחילה, למשל בסוגיית המע"מ על הפירות והירקות, היטל הבצורת או חדר המיון הממוגן באשקלון. הסיפור הוא לא מה שנמצא כאן בבית חולים אשקלון, אלא איך באמת מתקבלות החלטות במדינת ישראל. מיד לאחר הפגרה יצטרך נתניהו להגביר את המאמץ לשמור על יציבות הקואליציה, למרות המחלוקות והמלחמות הפנימיות בין ישראל ביתנו לבין העבודה, ואלה מול המפלגות החרדיות, כשברקע הלחץ מצד ארצות הברית שעשוי לטרוף מחדש את הקלפים בזירה הפוליטית.